שהם פונים אלינו לעזרה, בקשת עזרה בתחום של אבלציה, הם חולים שהם באים עם סיפור של פירקור פרוזדורים או של הפרעות קצב על חדריות אחרות בסוג של SVT. מה שאנחנו בעצם מבצעים במוסדנו זה בדיקה אלקטרופיזיולוגית כדי להוכיח את המנגנון של הפרעת קצב וצריבה על מנת למנוע את החזרה של הפרעת קצב בעתיד ובלי צורך בטיפול תרופתי נוסף. באבלציה של פירקור פרוזדורים אנחנו בעצם משתמשים במערכות ניווט מתוחכמות שמאפשרות לזהות את האזורים של הלב שהם אחראים להפרעת קצב ולבצע את הצריבה, את האבלציה בצורה מדויקת על מנת לנטרל את המוקדים בצורה מאוד יעילה ובטוחה. כיום אנחנו משתמשים בשתי מערכות ניווט. המערכת ניווט העיקרית זו מערכת שנקראת קארטו 3, שזה פיתוח ישראלי אבל שייך לחברת ג'ונסון אנד ג'ונסון, ואנחנו בעצם משתמשים בדגם הכי מתקדם של המערכת, דבר שמאפשר לנו לעשות את הצריבה בצורה מאוד מאוד יעילה ובטיחותית. כיום משתמשים לעתים יותר ויותר קרובות בקתטרים שמודדים את המגע של הקתטר עצמו עם רקמת הלב, דבר שמאפשר לעשות פרוצדורה יעילה אבל גם בטוחה על מנת להוריד כמה שיותר את הסיבוכים בפרוצדורה. ויש לנו גם קתטרים חדשים שמבצעים את הצריבה של המוקדים של הפרעת קצב בצורה מאוד מדויקת ורחבה ומהירה יותר, בקתטר שנקרא NMark, שהוא בעצם קתטר חדש שנכנס לשוק של אבלציה של פירקור פרוזדורים בשנה האחרונה, וזה בעצם לקצר את התהליכים של הפרוצדורה לזמנים שהם בערך של שעה, שעה וחצי